שבוע, בחוקותיי, פסח שני, יום יוצא יום מיוחס, עילת רבי מאיר בעל הנס, עידה לקויה. מה? ככה כתוב בלוחות שנה, כן. ל"ג בעומר, רבי שמעון בר יוחאי. התחיל פה משהו מפרשת שבוע, שכמובן התבטא אצלהם בתכלית השלמות האמיתית. התורה מבטיחה בפרשת שבוע, אם בחוקותיי תלכו, את כל התנאים והייעודים שיהיו לאדם את האפשרות שאם בחוקותיי תלכו ותגיש מכל מיתה, הציבולה, שכל שהראשונים אומרים שזה, אז תזכו לתנאים שתוכלו לשבת בשקט על התורה ועל העבודה וכו'. אבל הפסוק האחרון זה בעצמו באמת עצם הברכה, והתהלכתי בתוככם והייתי לכם לפני זה. ונתתי משכנים בתוככם, ולא תיגע נפשי אתכם, והתהלכתי בתוככם, והייתי לכם לאלוהים, ואתם תהיו לי לעם. זה, כן, זה תחשוף נפש כל חי, ונתתי משכנים בתוככם, ולא תיגע נפשי אתכם. קורא פה קצת מדברי קודשו של אור החיים הקדוש. בכלל אור החיים הקדוש, על הפרשה, יש לו 42 פירושים, מעלים בחוקותיי תלכו, כל פירוש, הדרכה ולימוד בפני עצמו. אז ונתתי משכנים בתוככם, על דרך אומרו אוהל שיכן באדם, שעיקר משכנו יתברך ותוך נשמות עם קודשו. אנחנו כל הדברים שנראה זה באמת על האהבה ועל החביבות שיש בין נשמות ישראל לאבים שבשמיים, בין ישראל לאבים שבשמיים, בין הקדוש ברוך הוא לעמו ישראל. זה דרך כל הדברים שנזכיר. אומר אור החיים שעיקר משכנו יתברך ותוך נשמות עם קודשו. זה ודאי. ונתתי משכני, איפה? בתוככם. מה זה ולא תיגע נפשי אתכם? ולא הספיק לומר ונתתי משכני. לצד שחש השם כי אומרנה ישראל, הדבר זה שמבטיח הקדוש ברוך הוא, ונתתי משכני בתוככם, זה דבר רחוק מהשכל, שידור דירת קבע הרוחני בלתי בעל תכלית, הרוחניות, כן? כמו שראשונים קראו הקדוש ברוך הוא נמנע נמנעות, הוא בלתי בעל תכלית, הוא לא מוגבל בשום דבר. כשהקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו יבוא וישכון, ידור דירת קבע בבני אדם, בעלי צורה וחומר, לא מסתבר. וגם אם כן, אגב כי יבטיח השם עשרות כן, זה יהיה לצד עוצם אהבה, הוא דבר הפוך התכונה, וזה לא יתמיד, כמעשה ניסים שלא מתמיד. ואין מבטח להתמדת הדבר, ותיגן רוחניות לגשמיות. זה אומר, לא, לכן התורה מבטיחה, ולא תיגן נפשי אתכם. כלומר, לא רק ונתתי משכני בתוככם, ואדם באופן הטבעי, הפשוט שלא אומר, מה, זה לא שייך, זה לא אצלי, זה לא אצלנו, זה לא קבוע, זה פעם ב, זה אצל איזה צדיק נסתר, פעם בשנה, לא באופן קבוע, בכל נשמות ישראל. אז זה, הקדוש ברוך הוא כביכול, כך אומר אור החיים הקדוש, משכנע אותנו, שנאמין באמת בעצמנו, שנאמין בגדולתנו ותפארתנו, שנאמין באהבתו וחיבתו, כמה שהקדוש ברוך הוא באמת, באמת אוהב אותנו. אז אומר לכן, אומר, ולא תיגע נפשי אתכם, כי יכונן השם תכונת נפשם בסדר אשר ישכון השם בתוכם. טוב. אז בסדר, אז אתה אומר ש... אז מה זה ההמשך? ולא תיגע, והתהלכתי בתוככם. אומר זה גם, זה עוד שלב. אמר האדם, טוב, בסדר, הקדוש ברוך הוא שכינתו בתוכנו, והוא ידאג שזה יהיה באופן קבוע, וברוך השם, זה יהיה הפלא הגדול הזה, כן. אכן אמר השם לשכון על הארץ, השם אמר לשכון בערפל, שמיים, שמי השם הולך לקילו חפקי הבית הזה, ובסוף כן, ושכנתי בתוכם. אבל אומר... והתהלכתי בתוככם לומר שמלבד שלא יגעל בם, יהיה לו נחת רוח בהשראת שכינתו בתוך תוכם. מבחינת הנשמה שהיא תוך תוכם. ופירוש והתהלכתי ותהיו לערב. אומר אור החיים הקדוש, לא רק שקדוש ברוך הוא משה שכינתו בתוכנו, לא רק שהוא דואג ומסדר שזה יהיה באופן קבוע בתוכנו, אלא הקדוש ברוך הוא כביכול נהנה מזה, רוצה בזה. שני אנחנו אומרים, אדם יש לו הרבה דברים, האדם עושה. הוא אוכל, הוא שותה, הוא ישן. יש הרבה דברים שאדם לא רוצה לעשות, אבל הוא צריך. אבל יש את הדברים שאדם ממש מלב הנפש הוא רוצה אותם, כן? זה שם הפנימיות הרצון והחפץ שלו. אז אומר לך, הקדוש ברוך הוא,
אז זה שהוא משרה שכינתו בתוכנו, זה לא דבר ככה שהוא עושה בדרך אגב. זה בדרך אגב הוא ברא את השמיים ואת הארץ, אבל הקדוש ברוך הוא באהבה, בחפצה, בחשיקה גדולה בעם ישראל, משרה שכינתו בתוכם, והתהלכתי תהיו לערב, יהיה לו נחת רוח בעד שכינתו בתוך תוכם. זה כמו שרשי אומר, התהלכתי בתוככם, אתטייל עמכם בגן עדן כאחד מכם, ולא תהיו מזדעזעים ממני. יכול להיות, תראו ממני, נתן מרובת אליכם לאלוהים. שאתיין עמכם בגן עדן. רבי אליהו כל שנה היה אומר את זה, כאדם ידמיין לעצמו, אתיין עמכם בגן עדן. השם יתברך, אומר, עדיי כל אחד יזכה אחרי איכות ימים ושנים, בעזרת השם, לעולם שכולו טוב. אבל לא כל אחד, אנחנו לא, מן הסתם לא נגיע למדרגת האבות הקדושים, למדרגת רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, אנחנו לא, מן הסתם, לא יודע. אז הקדוש ברוך הוא ייקח ככה, ייקח אותנו, יעשה לנו טיולים. יהיה במקום שלנו בגן עדן, אז הקדוש ברוך הוא ייקח, יעשה לנו טיול. לאבות הקדושים, לטיול רבי שמעון בר יוחאי, לדוד המלך. איך אומר, תהיינו מכם בגן עדן, שתהיינו מזה, לא גבוה. אז זה, טיול זה דבר, זה, הרי נהנה מטיול. זה אומר, חיים הקדוש והתהלכתי בתוככם. זה מראה את האהבה והשמחה, ודאי שגם האדם ממילא צריך גם להגיד כמה ים פנים ים פנים כנב האדם לאדם, שכשאדם רואה שככה הקדוש ברוך הוא אוהב את עמו ישראל באהבה, גם אנחנו צריכים להגיב, והרבה יותר מכך, כי אנחנו תלויים בקדוש ברוך הוא, על חיינו מסורים בידיך בכל שעה, הקדוש ברוך הוא, ואף על פי הקדוש ברוך הוא הניח כל צבא מרום ובא, ובחר בנו וקרבנו לעבודתו, על אחת כמה וכמה שגם אנחנו נהיה. עוד דבר חשוב שאור החיים הקדוש מביא פה, שזה ודאי גם מתקיים אצל הצדיקים בתכלית השלמות, וגם כדי לשמוע אותם בני ישראל, חצובות מאורו יתברך, והרחקת שכינתו בעולם הזה לא יסובב פרידתה ממקורה. כלומר, אפילו שהנשמה ירדה עד העולם הזה, אבל עדיין יש לה קשר עליון למעלה למעלה, אפילו שהיא התרחקה והגיעה דלו. ואוסיף לומר, והרי דבוקה בחבל הכסף עד מקום מחצבה. מה זה אומר? שעדיין, אתה אומר לי שהנשמה של האדם עדיין דבוקה למעלה, שזה מה שכתוב, והתהלכתי בתוככם. מה זה גורם? אם נשמה תאורה, אתה ברתה, יצרתה עד שנפחתה בקרבי, מה זה גורם? וזה יסובב כי תכיר הנפש בוראה, ותתאב לעבודתו וללכת בדרכיו. זה שהנשמה שבתוכנו כחלק השם עמו יעקב חבל החלטו, היא קשורה למעלה, חלק אלוה ממעל, ועדיין ביותה גם בעולם הזה יש לה את אותה קישור העליון, זה גורם לאדם פה בעולם הזה, שזה גורם לו אמונה בהשם, זה גורם לו, כי תכיר הנפש בורה ותתאב לעבודתו וללכת בדרכיו. זה כן, כמו שהמסורי כתוב, שהרגש, האמונה שיש לאדם בקדוש ברוך הוא, זה לא, ועירת שמיים שיש לו, ואהבת השם שיש לו, זה לא עוד איזה דבר כזה, זה הערה ממש הנשמה שבתוכו מהירה בקרבו. אבל אומר, זה כאשר המצב מתוקן, אני בחוקותיי תלכו. אבל על ידי חטא אדם נרתק חבל הכסף, ולא יאירו רבה מלמעלה, והוא סוד עוונותיכם מבדנים. וזה סובב שיקב האדם המטעמי התיעוב, ויאבד חשקו במושכלות הנעימים והערבים. כן, זה לא סוד. כמו שאדם הולך ומדרדר, אז הוא פתאום, זה לא מדבר אליו, זה לא ש... ודאי, הוא לא מדבר אליו, הוא לא מתחבר לתפילה, הוא לא מתחבר לזה, הוא לא, הוא צריך לעשות תשובה, מה? כי אם הוא היה באמת נקי, אז היה מתקיים בו והתהלכתי בתוככם. הנשמה שבתוכו הייתה מהירה בו, שהיה ממילא, היה לו הימשכות מכל לבב להשם. וזה אומר, והייתי לכם לאלוהים. כי איש כזה, מה זה איש כזה? איש שהוא נקי והנשמה מהירה בו, יבחר. הנטייה הנפשית שלו תהיה, יבחר בקבלת תועל אלוהותו יתברך. ולכן ככה הוא מסביר שכל נפש שחוטאת, היא לא עושה חטא גדול, היא לא יכולה. היא עושה חטא קל, זה גורם לו הרחקה, עד שיבדיל בינו ובין השם, ואז היא יכולה להמשיך להידרדר, מה שלא היה עושה קודם בדבקות האדם באור העליון. אז זה באמת, אדם גם צריך היה לשמח מזה, גם להרגיש באמת מזה בעצמו, לקבל יראת שמיים, שהקדוש ברוך הוא מקיים בתוך כל אחד מאיתנו, והתהלכתי בתוככם, ועל ידי והתהלכתי בתוככם, והייתי לכם לאלוהים, שזה גורם לאדם שיהיה לו נף טהור של קבלת ומלכות שמיים, של אמונה בהשם, שיתאב לעבודת הבורא וכו', וכל חטא גורם בזה איזה פגימה, ומילא. ודאי שהדבר הזה בשלמות, למדנו פה על חיבתו ואהבתו הגדולה של הקדוש בתוכו, הקדוש ברוך הוא בתוכנו. עכשיו אנחנו עם פסח שני, י"ד אייר, זה גם דבר ש...
קשור לזה, כמו שאמר אליהו, שפסח שני זה לא ניתן במצוות של התורה. משה בא, ציווה אותנו את המצוות, הוא לא אמר לנו מצוות פסח שני. מצוות פסח שני ניתנה לנו רק אחרי שהיו אנשים שהתמיים לנפש אדם. והם אמרו, למה אני גרע מהכיל קורבן השם במועדו? אחד אומרים לו, תשמע, אתה פטור. מה זה בסדר, אני פטור. מצוין. באמת לא היה לו כוח, לא היה לו חשק, היה מעדיף לישון. אמרו לו, הוא פטור עכשיו מללכת לעשות את הקורבן. הוא טמא, הוא דרך רחוקה. מצוין. אבל יהודי אמיתי, יהודי צריך להגיד, מה זה פטור? אני עושה את המצווה רק בשביל שאני צריך לדפוק את הכרטיס, לסמן את אבי, אני רוצה להקריב קורבן. למה אני גרע מהקריב קורבן השם במועדו? אני פטור, בסדר, אני פטור, אבל אני לא אקבל עונש, מה אני אעשה את זה? היהודי רוצה להקריב קורבן להשם, למה אני גרע מהקריב קורבן השם במועדו? זה מצווה שבאה מלמטה, רק אז, אחרי שהם אמרו למה אני גרע, רק אז הקדוש ברוך הוא בא ונתן את המצווה שאכן שיהיה פסח שני. זה מצווה שהתחדשה נטו על טהרת הרצון האמיתי שהיה לבני ישראל, שהם אמרו, אנחנו, כמו ששם בסוף פרשת כי תבוא, משה רבנו אמר, אנחנו גם רוצים, רצוננו לראות את מלכנו. מה, אנחנו רק כקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, בני ישראל עבדים, אז אנחנו לא רוצים להיות פטורים. מעלה עליו הכתוב, כאילו, אומרים למישהו, טוב, אתה יודע מה, נענה עליך, כאילו היית שם. מה זה כאילו הייתי שם? אני רוצה להיות שם, לא רוצה כאילו עשה, אני רוצה לעשות את המצווה בעצמה. זה, למדנו מפה, זה ודאי, רק זה מדרגה, שאדם באמת מגיב להתאם, שכמו שהקדוש ברוך הוא מקיים בו, ונתתי משכני בתוככם, והתהלכתי בתוככם, והייתי לכם ללוקים. אז גם האדם צריך להגיב, גם צריך לדעת. בקשה שבו נותן לו כאלה מתנות, הוא צריך גם לפתוח את הלב, לפתוח את הראש שלו, גם להתנהג ככה. שקשה שבו כל כך אוהב אותנו, ונתתי משכני בתוככם, ולא תיגע נפשי אתכם. אז והתהלכתם בתוככם, תהיו לערב, אז גם האדם צריך להגיב ככה. וזה מתבטא מאוד בלמה ניגרע מהקריב קורבן השם במועדו, שהם עליהם את רצון הלב האמיתי, שהם רצו את המצווה, ועל ידי זה הקדוש ברוך הוא נתן להם את המצווה. אם המצוות נבנתה על ידי טהרת הלב והרצון וההשתוקקות שהיה להם גם, למה ניגרע מהקריב קורבן השם במועדו. זה גם היום אנחנו, רבי מאיר בעל הנס, י"ד באייר, מיוחס להיות רבי מאיר בעל הנס. אומר בעל הנס, הוא ידוע גם מהאהבה הגדולה שהסוגיה הגמרא בקידושין אומרת, רבי יהודה לרבי מאיר, עם ישראל נקראים וכתוב בנים אתם להשם אלוהיכם. ומצד אחד פסוק, רבי יהודה אומר, אם הם מקיימים מצוות, אז הם מקיימים בנים אתם להשם אלוהיכם, אבל בזמן שהם עושים רצונו של מקום, אז הם לא נקראים בנים. רבי מאיר אומר, בין כך ובין כך נקראים בנים, שנאמר זרע מרעים, בנים משחיתים, אף פי כן נקראים בנים. אפילו בנים, אפילו כשלא אמון בה. ודאי לך כרבי מאיר, סתם יש לך רבי מאיר בעל הנס בטבריה, אז הוא רואה, מגיעים לשם כל מיני אנשים, גם אנשים שהיית אותם ברחוב, היית רואה אותם ברחוב, אולי אתה חושב שהם בדיוק בדרך לקברי צדיקים, להתפלל, לקרוא תהילים, אבל כולם באים לשרון רבי מאיר, אתה אמרת שלכולם יש דין בנים, אז אנחנו אליך כולם יבואו. לא, בכל אופן, אבל שבו שלכולם יש דין בנים, הוא באמת מסתכל על האהבה, על החיבה, על יתרה, על כל פשעים כתוב תחסי אהבה. כל פשעים תחסי אהבה. אדם שואף מישהו, לא שיש משהו לא בסדר, איפה האדם הכי מכיר את זה? על עצמו. למה האדם לעצמו מוכן לסלוח על כל החסרונות שלו, או על כל הזה שלו? למה? על כל פשעים תחסי אהבה. מרוב שהוא האדם מחריב את עצמו, בדרך כלל. אז הוא מחסי אהבה. אז גם, אנחנו, כל שיש יותר אהבה בין נשמות ישראל, אבינו שבשמיים, אז גם יש יותר מחילת עוונות. גם שיש יותר אהבה, אז רבי מאיר, הוא אומר, בין כך ובין כך כמו בנים, הוא מסתכל, תמיד מגלה את האוצר של יראת שמיים, את האוצר האהבה הגדולה שיש לקדוש ברוך הוא. נתתי משגז, ולכן, בין כך ובין כך כמו בנים, וזה מתאים לדעים בפסח שני. יש את הסיפור הידוע, הגמרא מסכת עבודה זרה, נדף יותר, הגמרא מספרת את הסיפור על רבי מאיר, שברוריה אשתו הייתה בת של רבי חנינא בן טרדיון, ורבי חנינא בן טרדיון הוא ואשתו, הוציאו אותם להורג, והבת שלהם שמו אותה בקובה של זונות, והייתה שבויה שמה. והיא באה ברוריה אמרה לבעלה רבי מאיר, תעשה משהו, תפדה אותה, תציל אותה. והלך רבי מאיר, אמר, רגע, אם היא צדקת, אז אני בסדר, אם היא לא. בדק, ניסה לפתות אותה, וזה התחפש לפרש רומאי. בקיצור, הלך לשומר שם של בית השומר השבועים, הביא לו פוכתה של כסף, אמר לו, קח את הכסף, חצי,
תשחרר לי אותה, הנה תקח את הכסף, חצי כסף תשים לעצמך למה שאתה רוצה, וחצי מהכסף תשים בצד שכל פעם שיעשו לך חקירות, איפה היא ברחה, איפה היא נעלמה, תשחד אותה עם הכסף. הוא אומר לו, נו ומה יקרה שיגמר לי כל המעטפות, יגמרו לי, כבר לא ישאר לי מה לשחד אותה. אז הוא אומר לו, תגיד אלעד מאיר ענני. תגיד אלעד מאיר ענני. כסף, אני רואה כסף, אני שואל, אני אלעד מאיר ענני, איך אני יודע שזה יעזור, שזה יועיל? הוא אמר לו, תנסה. היה שם כלבים, הגמרא אומרת, כלבים שטורפים בני אדם. כן, יש גם ליד הכנסת, טוב, אגיד, כלבים. פעם ישן בגן סאקר, יש שם משהו נקבע, יש שם כלבייה ענקית. אז הוא זרק איזה משהו על הכלבים האלה, בואו, התנפלו עליו, צעק אלעד מאיר ענני, אלעד מאיר ענני, ברחו ממנו. אבל יפה מצוין, זה עובד, קיבל את הכסף, נתן, שחרר אותה לרבי מאיר, וכן, הגיע הקצין שלו, וזה, איפה היא נמצאת, וזה, הוא שוחד, קיצור, בסוף באו, דנו אותו לתליה, באו לתלות אותו, הוא צועק, אלעד מאיר ענני, אלעד מאיר ענני, ובאמת ניצל, נקרא החבר, וזה. אמרו לו, תגיד, מה זה, מה הכישופים האלה? להסביר להם את הסיפור. אז אמרו, טוב, אז באמת את מי צריך לתלות? את רבי מאיר. השקיעו כסף, לא היה אז מכונות פספורטים לעשות צילומים. שמו דיוקן של רבי מאיר בכל המקומות, לקחו ציירים, ציירו את הדיוקן של רבי מאיר, ואמרו, מי שיתפוס אותו, באמת, יקבל פרס גדול מהמלך, ואז יום אחד איזה ליגיון ראה אותו, והסיפור הידוע שהוא ראה שתופסים, ועלו עליו, אז הוא נכנס לאיזה מסעדה לא כשרה, הכניס את התזרת לתבשיל, וטעם עם הבוין, אמרו, זה לא רבי מאיר, זה מישהו אחר. לכן קוראים לו אחרים, כי אמרו לו, זה מישהו אחר, אחר, זה לא... אז מה, מה, מה הקשר בין הסיפור הזה למה שואר חשר להגיד שאמר שמה שעבר על אחותו, אחותו, פתחי לאחותי רעייתי, זה אהבה מסותרת שיש בלבבות של כל יהודי, אהבה מסותרת שמים רבים לא יוכלו חבות אותה לקדוש ברוך הוא, צר שלירת שהמים שיש בליבו של כל יהודי. שקרא אחותי, השם האדם, זה קרבת משפחה, שזה דבר בעצם הלידה שלנו, בעצם המהות שלנו, יש לנו את האהבה הזאת לקדוש ברוך הוא, פתחי לאחותי רעייתי. רבי מאיר באמת הלך לפדות את בת אחותו. אחותו זה המדרגה הגבוהה של אדם שיש לו תאווה גדולה להשם, של פתחי לאחותי רעייתי. אבל יש בת של אחותו, זה אהבה קטנה שיש לו, הוא הלך לפדות אותה. והוא הלך, הוציא אותה שמה, ועשה את כל מה שעשה כדי שבאמת לפדות את אותה אהבה, שבין כך ובין כך נקראים בנים. לעורר את זה גם כלפי הקדוש ברוך הוא, וגם בתוכנו, לשכנע את עצמנו באהבה של הקדוש ברוך הוא ושלנו אליו. הוא גם אמר לו, אלעד מאיר ענני. מה זה אלעד מאיר ענני? הוא אומר, רב אליהו תמיד אומר את זה בשם רבי ישעיהו. אנחנו אומרים תמיד, אומרים לפני תפילות, כאילו כיוונתי בכל הכוונות הראות לכוון בזה. ממש גם תפילות של הספרדים, לפני ראש שנה, יום כיפור, אומרים, וכל מעשינו בהתרת נדרים. אנו גלים דעתנו, רצוננו, לעבוד בורנו, יוצרנו עבודה שלמה, הכל על דעת משה רבנו עליו השלום, ועל דעת רבי שמעון בר יוחאי, ועל דעת רבינו יצחק נוריה, אשכנזי זה. מה זה על דעת הזה? מה אתה מחץ על כפתור? מאיפה למדו את זה? הוא אומר, למדו את זה מפה, אלעד מאיר ענני. כשרבי מאיר היה מתפלל, איך הייתה התפילה שלו? היה התפילה של רבי מאיר, בטח היה, מתחילו, הורחימו, רשפה, שלבת, יא, מים רבים לא יוכלו לחבות את האהבה, התפילה של רבי מאיר בעל הנס. והגוי הזה שומר בית הסורים, איך התפילה שלו בטח הייתה? אבל הוא אמר, אלעד מאיר ענני, הוא אמר, היה לו איזו התקשרות, איזה משהו, אני עשיתי איזו טובה לרבי מאיר. אני טרמפ על רבי מאיר, על כל דעתו של רבי מאיר, הנה, ורואים שזה עזר לו, הנה, נהיה לו נס. אז גם, זה גם אפשר להגיד, רבי מאיר אומר שאתה קצת, אתה קצת אוחס בחבל, דן את ישראל לקו זכות שבין כך ובין כך נקראים בנים, שאפילו אתה אוחס בקצת, כלול בזה הרבה, אפילו שאדם עוד לא זכה לכל העבודה וזה, אבל בעצם זה שהוא מתחזק בזה, ששמו של הקדוש ברוך הוא נקרא עליו, ומתקיים בו, כל הברכות מתקיים בו, ותהלכתי בתוככם, מתי אני אמרכם בגן עדן, קורא איתו ממש עכשיו, כל יום בעולם הזה, ואתם משכנים בתוככם, ותיגע נפשי אתכם, בנים אתם להשם אלוהיכם, הוא פודה את בת אחותו, הוא עושה אלעד מאיר ענני, הוא שייך לכל הרכבת הגדולה של אהבה וההתקשרות הגדולה הזאת של הקדוש ברוך הוא לנשמות ישראל. זה, כן, לא, אני חושב פה, זה עכשיו עוד, ל"ג בעומר, שבת, רבי שמעון בר יוחאי, שבאמת
הצדיקים השוחרים, רבי מיר בעל הנס ורבי עקיבא ורבי שמעון בר יוחאי, אנחנו מכירים אותם ככה במשניות וזה, אבל צריך התקופה, הרקע ההיסטורי שהם חיו בו, היה זמן קשה מאוד, קשה מאוד, היה זמן של רדיפות ושמדות וגזרות ותבוסות וחורבן הבית וחורבן מרד בר כוכבא, הם גדלו בתקופה הזאת, תקופה קשה מאוד מאוד לעם ישראל. ואף על פי כן, הם היו בכזאת התרוממות רוח, הם היו בכאלו עוצמות רוחניות שהם באמת רק... אנחנו, כל מה שמדברים עליהם זה רק מה שאנחנו יכולים לדבר בערכנו, בדברים שיכולים לעזור לנו, מה אנחנו יכולים ללמוד מהם. לא שאנחנו באמת יכולים, מי הוא הזה אשר ערב את ליבו להשיג אפץ שמץ מיניהו ממדרגתם של התנאים הקדושים. אבל קצת מדברים שאנחנו קראנו רבי עקיבא אשריכם ישראל, ורבי מאיר גרגעים בנים, ורבי שמעון בר יוחאי, מול כל רומי הרשעה, זה כוח ועוצמה כזאת שבאמת... זה כאילו, אני מצפים אחי שיהיה הפוך בתקופה הזאת, ודווקא, כי באמת הם, הלב שלהם היה, שרבי שמעון בר יוחאי היה במערה, עדיין שהוא היה במערה, אבל זה גם איזה רמז כזה, שהוא היה במערה, כשאדם נמצא במערה, אז הוא לא נמצא בכל העולם, הוא נמצא בתוך מערה, הוא מנותק מהעולם. כל אדם צריך להכין לעצמו איזה מערה כזאת, שהוא יכניס את עצמו לתוכה, ובמערה הזאת יהיה לו רק אהבת השם ויראתו, שכמו רבי עקיבא שמע כל המונה של רומי, אז כולם נשברו. מה זה כל המונה של רומי? מרחק 120 פרסאות שומעים את זה. רבי עקיבא צחק, כלומר, הוא מה לעוברי רצונו, כך לעושה רצונו על אחת כמה וכמה. שבאמת, לא היה לפניהם שום העלם ושום הסתר. הם תקנו את ברכת הטוב והמתיב, שתקנו את זכר וגם בתר, השם הטוב והמתיב, ויטיב, ייטיב, גמלנו, גומלנו, וואי, איזה ברכה. תקנו אותה בזמן שכל ארץ מלא דם יהודי שנשפך. כלומר, היו ברוממות של כזאת אמונה שלא היה שום דבר שהסתיר ואינים בפניהם. זה קצת מזכיר מה שאורחם הקדוש כותב פעלים בחוקותי תלך, ובאחד הפירושים שלו הוא כותב על עוד ירצה, כשברא השם את אדם הראשון בעולם הזה, לא בראו לשבת בעולם הזה לא מעט כשלא יחתן, שאם כן עד רבה ירידה אינו. הכוונה הייתה כי הלא יעלה לשמיים ולאוצרות החיים בעת אשר יחפוץ, ויהיה כמי שדר בבית ועלייה על גבה, כשרצה לעלות ולהשתעשע, יעלה. כמו שמצינו, שעלה עניהו בסערה השמיימה. דרך אחת, הוא צריך להפשיט אורו מעליו, והודיע כתוב, כי בהתעצמות האדם בעסק התורה יכול להשיג, כי באמצעות תא שלא ירגיש במוות, אלא כי אדם הולך ממקום למקום, נפסה צדיקים, אינם מרגישים בצער הפרידה וכו'. יהיה דר בבית ועלייה, וברצונו יעלה לעלייה וישתעשע. רבי שמעון בר יוחאי, מכל דברי תורתו, מכל האמונה שיש בורים, הוא היה... הוא לא ראה שום רומאים מול העיניים, הוא לא ראה שום חורבן בעמד, הוא ראה רק את הקדוש ברוך הוא מול העיניים. הוא היה גר בבית ובעלייה ביחד, לא היה בינו לבדל בין העולם הזה לבין העולם הבא, באותו בעולם הזה הוא כבר היה בעולם הבא. היה ברצונו, וכל מיני העצומות של האור, של האמונה הזאת, של הדבקות העליונה הזאת, שקיים בו בתכלית השלמות, כל מה שראינו פה ונתנים משכנים בתוככם, אז באמת הוא זכה למה שזכה, וזה גם אנחנו היום כל כך שאנחנו... אנחנו חוגגים את זה, את ל"ג בעומר, וזה הולך וגדל משנה לשנה. אז כתב רמח"ל, כותב שמשה רבנו היה במצרים, אז הוא יברח במצרים, הלך ליתרו, ואחרי זה חזר למצרים והוציא את עם ישראל. זאת אומרת, שכל מה שנעשה עם כל עם ישראל, אחרי זה ביציאת מצרים, היה צריך לעשות קודם בתמציתיות, בריכוז, אצל משה רבנו. זה שמשה רבנו יצא, ברח מפרו, זה יציאת מצרים. עכשיו, אחרי שמשה רבנו, והוא הגיע להר סיני, לסנה, והשם התגלה אליו שמה, אז זה בתמציתיות, משה רבנו, שהוא כולל בתוך כל נשמות ישראל, כבר נעשתה יציאת מצרים, ונעשה גילוי שכינה של מעמד הר סיני אצל משה רבנו. עכשיו, הוא חוזר למצרים, והוא מוציא את כל עם ישראל. עכשיו, הוא מביא את כל עם ישראל להר סיני, לקבלת התורה. אומר הרמח"ל בספרו אדיר במרום, שאותו דבר זה בגלות האחרונה. שרבי שמעון בר יוחאי נכנס למערה, הוא מבחינת משה רבנו של הגאולה העתידה, כמו שאמר רבי שמעון בר יוחאי, שבאי חיבור הדלי דיו ספר הזוהר איפון מגנותא ברחמה, ספר שהוא ספר הזוהר יצאו מהגלות ברחמים, על ידי שהוא נכנס למערה ונטמן במערה 13 שנה, קבור באדמה וכל בשרו אל החיד פצעים וחלודה אז על ידי זה, זה היה כנגד כל הגלות שעם ישראל עתיד לעבור. ויציאתו של רבי שמעון בר יוחאי מהמערה, זה התמציתיות של הגאולה שעתידה להיות ולהתגבר בכל עם ישראל.
והתיבת נוח הזאת, הוא אומר שזה רבי שמעון בר יוחאי וסודות התורה, וזה התיבת נוח להינצל ולהיגאל מהגלות. נמצא שבאמת אנחנו כולנו משתתפים בחגיגה הגדולה הזאת של רבי שמעון בר יוחאי, באש הגדולה הזאת. אנחנו נכנסים לאור האמונה ואור הדבקות המוחלטת בקדוש ברוך הוא, שרבי שמעון בר יוחאי לא לפניו שום העלמות. שום העלמות לא היו בו, הוא היה שם במערה, אבל הוא היה הכי מאושר בעולם. הוא אמר לו, ראה אותו, פנחס בן עיר יצא, בכה, היו הדמעות יורדות עליו. הוא אומר לו, מה אתה בוכה, אלמלא, לא ראיתני בכך, לא הייתי בכך. כל המעלה שהוא זכה, גמרא שם שבת, למד ג', כל המעלה שהוא זכה, אף פעם בן אדם בעולם, לא שמענו שהוא אדם נפטר מתוך התעלות, אדם נפטר, אדם חולה, לא נפטר. רבי שמעון בר יוחאי לא נפטר כאחד האדם. הוא, יום הפטירה שלו, הוא קרא לזה יום הילול הדיני. הוא רואה שכולם שמחים ביום ההילול השני. כל ימי תעיבנה למחמי יום הדין. כל הימים שלי חיכיתי לראות את היום הזה, הוא אומר. יום ההילול השני, יום השמחה שלי, יום פטירתו. והוא לא נפטר מתוך חולשה, הוא נפטר מתוך התעלות. הלך ודרש ברזין דאורייתא עד שהגיע לפסוק, בית המקדש, כי שם ציווה השם את הברכה, חיים עד העולם. אמר רבי אבא, קוראים מספר נראות, לא סיים בוצין הקדישה, למר חיים עד אשתקח ומילוי ואנה כתבנה, סבל מכתב תפלה, יכין לה. הוא נפטר בשיא הדבקות, לא שהוא, אפילו אדם שזוכה, אדם זוכה לי, אדם בחור רגיל, אדם נפטר באפיסת כוחות, כוחות הגוף וכוחות הנפש, הוא נפטר בשיא של הדבקות, מי עוד זכה לכאלה דברים, שההסתלקות שלנו, כמו שהרחי המקדוש אומר, דר בבית ובעלייה וברצונו עלה לי עליה להשתעשע, כלומר, ובאיזה מילה הוא נפטר? שם ציווה השם את הברכה, חיים עד העולם, הוא נפטר במילה חיים, מה זה בא להגיד? זה בא להגיד שהפטירה שלו בכלל לא הייתה עניין של פטירה, של מוות, של נסעות של זה, זה היה שיא החיים זה היה אצלו, כי הוא באמת כל חייו, ופתיחתו והכל זה רק היה עשי של הידבקות והתקשרות ודבקות עליונה מוחלטת בהשם יתברך. אז הוא דווקא נפטר במילה חיים, והפטירה שלו לא הייתה כאחד האדם, אלא מתוך אש של קדושה ושל התעלות, כמו שהוא אמר שם, בהשם תתעלה נפשי, ישמעו ענבים וישמחו. בהשם תתעלה נפשי כל יומיי, אומר, שהייתי קשור בעולם הזה, בחד קטירה את קטרנה בביקוד שבריך, הייתי קשור בקשר אחד עם הקדוש ברוך הוא, באחידה, בלעתה, בהידבקת נשמתי והשתדלת. הייתי אחוז וקשור בקדוש ברוך הוא, בו הנשמה שלי הייתה מתלהטת ומתקשרת. עכשיו, באחידה, בלעתה, בהידבקת והשתדלת. פה, הלשון מדויקת, באחידה, בלעית, הוא לא רק היה אחוז בקדוש ברוך הוא, לא רק שתמיד הוא כן. שוב, זה דברים האלה, זה רק לפי קצת מה שאנחנו יכולים להבין בשבילנו, אבל לא מצד באמת מעלתו הגדולה של רבי שמעון בר יוחאי, שנעשה אדם נאמר בעבורך. כל הימים שלי הייתי קשור בקשר אחד עם הקדוש ברוך הוא, בו הייתי אחוז, בו הייתי מתלהט. כלומר, זה אהבה לקדוש ברוך הוא, זה דבקות בקדוש ברוך הוא, לא רק במחשבה רדודה וקרה, אלא בצורך של התלהטות, אש תמידית. אש תמידית של כל הימים שלי בקשר אחד, בלי עליות וירידות, בלי זה. לכן אשתה ועליי תשוקתו. עכשיו הקדוש ברוך הוא משתוקק אליי גם, עכשיו הקדוש ברוך הוא, ככה הוא קרא על עצמו ביום הזה. אז כמו שהגמרא אומרת על חברים שעוסקים פטורים מתפילה וחייבים בקריאת שמע, גמרא מסכת שבת, כגון רבי שמעון בר יוחאי וחברה. אז סתם, הרב תמיד היה שואל, שהתסתורים, הרי כתוב שם בסיפור, יודעים את הסיפור, כן? הם מורידים את הבגדים, ובתפילה הם היו לובשים את הבגדים. כשהם במערה, אז הורידו את הבגדים, התכסו באפר, ובתפילה היו לובשים, הרי כתוב שהם פטורים בתפילה. אז התסתור אומר שהם היו מובדשים את הבגדים לקריאת שמע. הרב אליהו היה אומר, כן, חכמים אמרו עליהם שהם פטורים מתפילה. כגון רבי שמעון חי וחבריו, אבל הם, היה להם ענווה, הם לא חשבו שהם יגיעו לכזאת מדרגה, הם כן היו מתפללים. אבל בכל אופן, מה, רבי שמעון בר יוחאי פטורים מתפילה? מה, באמת פטורים מתפילה? מה זה, מה? איך יכול להיות? זה מובא בספרים, זה מועדי הראייה של הרב נר, יש להם פרק יפה מאוד גם בל"ג בעומר, הרב נר מאוד היה קשור לל"ג בעומר, במלחמת השחרור, הרב נר היה בחטיבה 7, הוא היה מכובשי הגליל, הוא כבש את מירון. אז הוא היה כל שנה, מגיע למירון, אז הוא כותב שם, מביא שם, בשם רב קוק באיזה מקום,
אנחנו צריכים להתפלל וללמוד. להתפלל כדי, איזה עבודה שבלב זו תפילה, כדי ליצור ולקבוע בתוכנו, בקרבנו, את ה... להירה ולהבה את שמך, ותר לבנו לעובדך באמת, אז בתפילה, ואשפוך את נפשי לפני השם. אז האדם אמור לקיים יותר את המצוות האלה של האמונה, העירה והבה ודבקות בהשם. אבל בלימוד התורה, אנחנו בדרך כלל, אנחנו לומדים את התורה, אנחנו בדרך כלל יודעים שהתורה היא כלי חמדה, וקדוש ברוך הוא קדישנו בחרבה, נתן לנו תורתו, והתורה, אין לו קדוש ברוך הוא לומד את עמוד של הלכה, הם גילוי שכינה, אבל אנחנו לא חווים, לא חווים את זה בשעת הלימוד. בשעת הלימוד, אנחנו משתדלים כמה שיותר להיות עסוקים, כן, בסוגיה, במחליף פרה וחמור, וזה לא. אדם, בכל זה, הוא עסוק בזה, הוא יודע דרך כלל, נכון, הוא... אם הוא נזכר בזה, זה יותר טוב. אבל אומר את זה רבי שמעון בר יוחאי, הלימוד תורה שלהם היה חוויה של השראת השכינה לגמרי. זה לא היה אצלם שתי בחינות, לכן לא היה פטור מתפילה, כי אצלנו התפילה זה כדי לרומם את הנפש, כדי שבאדם יהיה באמת קשור, נגיד, לעניין האלוקי. אבל אצלהם, בלימוד התורה עצמה, ממש התורה הייתה אצלהם ממש, וירד השם על הר סיני, אנוכי השם אלוקיך, הם היו שומעים בקולות ועוד מהתורה. שיא הדבקות היה אצלהם בזה, מה זה שיא הדבקות? יום הכיפורים, כהן גדול הולך, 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 וואי. כהן גדול נכנס לקודש הקודשים, מה יש שם? יש שם את הלוחות, יש שם את התורה הקדושה. זה המדרגה הגדולה של לימוד תורה, שהוא מגיע לאיזושהי התאחדות גמורה עם התפילה, שכל התפילה שעניינה הוא עבודה שבלף אצלהם, לימוד התורה היה ככה, זה משהו עצמו. כלומר, לא היה שום אסתר, לא הרומאים שיחקו בעיניו תפקיד, לא, ולא הצער שהוא עבר, שהוא היה בקשר אחד עם הקדוש ברוך הוא, כל ימי חייו לעולם ועד. זה, זה גם, רואים את זה גם בפטירה שלו כחיים עד העולם, רואים את זה גם ברחמה של הגן, רואים את זה גם שהוא היה פטור מתפילה, כל הדברים האלה. והעיקר זה ההערה שהוא היה מאיר לכל עם ישראל. שכתוב, כי מנוח זאת לי אשר נשבעתי מעבור על הארץ, אנחנו מזמן. כך נשבעתי מקצוף עלייך ומגיעור בך, מהפטרה של נוח. אז יש פה איזה ספר של בן איש חי, אסף מאמר חכמנו הקדושים בש"ס ובזוהר את שבחי רבי שמעון בר יוחאי, לקרוא את זה בל"ג בעומר. אז הוא שואל פה, מה זה מסכן, מה נוח הצדיק, קוראים לו מנוח זאת לי. מה, למבול קוראים מנוח. המבול זה מאה רשעים, מי גרם את המבול? נוח היה הצדיק. המבול, הם גרמו את המבול. למה כתוב מנוח זאת לי, אשר נשבעתי מעבור מנוח על הארץ? אין לבית אומר באמת, זה המבול כן נקרא לשמו של נוח. כי מדרגתו הגדולה של הצדיק, זה שהוא מזכה את הרבים בצדקות שלו. זה שהוא מגן על הדור בצדקות שלו. זאת המדרגה הגדולה שלו. כל עוד אם הוא הצליח להביא את עצמו למדרגה העליונה, אבל הוא צריך לזכות את הדור, אז הוא חסר. הוא חסר עד כדי כך שמבול נקרא השם נוח. משה רבינו, את קשתי נתתי בענן. מכאן סימנה, מפה הסימן לחסיד הזכה, דלא יתגלה הקשת ביומו. מפה הסימן לצדיק החסיד שלא התגלתה הקשת בימיו. ולא נצטרך העולם בימיו לאותות. ומה אני, ומי זה הצדיק הזה? הוא דבאי רחמה על אלמה. זה שמבקש חכמים על העולם. ויתחזה להגנה עלוי, והוא ראוי להגן על הדור. כגון רבי שמעון בר יוחאי, דלא יצטריך אלמה ביומו אילאיות, והצריך העולם בימיו לאות של הקשת. הוא בעצמו היה אות סימנה באלמה. כן? הוא היה האות של העולם. הוא היה כולו בית מקדש לקדוש ברוך הוא. ואהבה, דלא אהבה גזרה דית גזרה על אלמה לילה, דלא מבטלה. לא הייתה גזרה שנגזרה שהוא לא יכל לבטל אותה. אותו דבר. למה? כי הוא, כמו שהוא התגבר כל כך וזיקח את עצמו בכזה זיקוך, בכזאת התקשרות, בכזאת אש של דבקות בקדוש ברוך הוא, שהוא העביר את כל המסכים ואת כל העלמות, את כל החשבונות שיש את הרומאים ויש את זה, אז גם למעלה. אז לא הייתה גזירה שהוא לא יכל לבטל אותה. והיינו זוכים מושל באדם, קדוש ברוך הוא מושל באדם. הוא יהיה מושל בקדוש ברוך הוא כביכול צדיק. דגודשם ברוך הוא גזיר והוא מבטל. כן? הקדוש ברוך הוא גזיר והצדיק מבטל. מה הפירוש? פירוש באמת, שכמו אמרנו, הזכרנו לפני זה, שעל כל פשעים מתחסה אהבה. שיותר אהבה בגילוי, יותר רבנים אתם להשם אלוהיכם, יותר בין הקדוש ברוך הוא לנשמות ישראל, אז גם הקדוש ברוך הוא יותר נושא עוון ועובר על פשע. משה רבנו,
ושמעון בר יוחאי, עדי צדקותם וקדושתם, הם כך מסמכים את הקדוש ברוך הוא, שאפילו הם היו גזרות קשות, אבל על ידי התפילות שלהם, על ידי כל מה שכלול בהם, הם עושים כזאת שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, מגיעים לכזה עומק עניון, קדוש ונורא, שהיו מעוררים את האהבה ומחילת העוונות על כל ישראל, ומילא גם ביטול כל הגזירות. עכשיו הקדוש ברוך הוא רוצה דבר אחד, והם עושים דבר שני. הם תכלית שלמות רצונו של הקדוש ברוך הוא, שתגלה אהבתו וחיבתו לעמו ישראל. ופה טוב, הסיפור הזה, דוגמה, יום אחד רבי שמעון בר יוחאי, יום אחד ישב על שער של העיר לוד, זקף את עיניו וראה שהשמש מאירה ונסתם האור שלה, זה לא השמש שאנחנו רואים בעיניים, תלת זמנית, הדח התחשך נאורה והתחזה בשמש, אוכמה וירוקה, אמר לרבי אלעזר ברי, תא בתראי ברי, בואי תבני ונראה מה קורה, דעה ודאי גזירה התגזר לאלה, וקודש הבריחו בא אלה הודעה לי, דוודאי את לטין יומין, טלי אי מילתא דתגזר לאלה, ולא אבית קודשה בריחו, עד עוד אלה צדיקאי, עדה עוד יכתיב, כי לא יעשה השם אלוהים דבר, כי אם גלה שדו אל עבדה ונביאים. אומר, ודאי, הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו פה איזה רמז, איזה משהו, יש פה איזה גזירה. עד אבו אזלה, ראו את הגזירה בצורה של, התבטאה הגזירה בצורה שהם ראו, נכנסו לאותו קרם, חמו חד חווי, הדעה ועתה ופי מפתיחה ומלאתה בערה, באפרה. כן, ראו איזה נחש, ככה, בזעם גדול הולך לקראתם. שזה נקרא, בשימון כתפר בידו יברי, שנתן מכה לנחש בראשו, נעצר הנחש, מאיך פומה, אמר לך, חוויה, חוויה, אמר רבי שמעון, נחש, נחש. זיל אמא לאו חיווה אלה, לך תגיד למקטרג הגדול, לדעה רבי שמעון בר יוחאי, בעל משכיח. איילה, אותו נחש, הכניס את ראשו לחדנוק ודאפרה, ואמר רבי שמעון, גוזר ענה, כשם דתתה, היית חזר לנוק ודאפרה, כך אלה, היית חזר לנוק בדתאום הרבה. אחיש רבי שמעון בצלות הדעה, ומצ לשם מוחד קלה, פוטקרה, דקית, פאולו, להתרייך, וכל המזיקים חזרו למקומכם. ולא תשרו בעולם, דה רבי שמעון בר יוחאי בטילון. זקנת רבי שמעון, אשריך רבי שמעון דמרח, קדוש ברוך הוא באבי קרח על כל בני אלמה. במשה כתיבייך לפני השם, משמע דחי לפותגרה, ואת רבי שמעון גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. קדוש ברוך הוא מקיים, הוא גוזר ואתה מבטל, ואז ראה שחזרה השמש לעיר, אמר רבי שמעון ודאי אלמה התבשם, נכנס לביתו ודרש, כי צדיק השם צדקות האב, ישר יחזרו פנימה וכו'. סיפור אחד מיני רבות, כן, שרבי שמעון בר יוחאי, זה כמו, הוא היה ממש המרכבה השלמה, נשרת שכינתו של הקדוש ברוך הוא בתוכנו, ולכן גם האור הזה של, של לזכות את הרבים, על ידי ה... יכול, אמר רבי שמעון, כן, יכול לפסור את העולם כולו מן הדין, כן? הרב אמר שרבי שמעון כאילו היה מבטל את כל הגזירות, והיה מגן על כל הדור שלו, ומצד שני הרב אמר שזה הייתה, נכון. זה התקופה הכי קשה לכמעט לעם ישראל. נכון. איך זה הולך ביחד? שאלה טובה. אז רואים גם הוא היה במערה, אבל רואים שהוא היה בו שלבים במדרגות בחיים שלו, עד שהוא נהיה רבי שמעון בר יוחאי הגדול, אבל ודאי שזה לא גם, כאילו, אנחנו לא, כל דבר מורכב מהמון המון מורכביות, מהרבה הרבה דברים. הוא לא בנה את בית המקדש, הגאולה לא באה בימיו, כן? אבל בהכנה שהייתה לו, שהוא ניצן מהרומאים, וגם כל ה... אתה רואה את זה היום, היום אתה רואה מה נשאר מהרומאים ומה נשאר ממנו. היינו ילדים, לקחו אותנו פעם בתחס בשער יפו, יש שוק הערבי, יש שם הפנייה שמאלה. שם בפנייה שמאלה, אתה יודע ברחוב 20 מטר, יש שם עמוד. עמוד כזה עם... ישן כזה, מהעתיקות, מהעמודים האלה, ויש עליו, חקוק עליו את הסמל של הליגיון הרומאי. כאילו, אז אין לי ילדים בקחות עליהם, שאמרו להם, אתם רואים? תסתכלו. תסתכלו, זה הסמל של הרומאים. מה, איפה היינו, אנחנו היינו אז, ואיפה הם היו? הם עשו מה שהם רוצים. עשו, הנאצים עשו את הכל, עוד החביאו, אבל הם לא היה להם מי להתחבות גם. איפה היינו? היינו הכי שפלים שבעולם שאפשר להיות. ואיפה הם היו? ומה איתם היום? מה נשאר מהם היום? חתיכת מוזיאון, מה נשאר מהם היום? אנחנו גם, בימינו, אנחנו כאן היום, נכון. יש מספיק פצצות בשביל כל איטליה פה היום, בשביל כל הרומאים. מה נשאר ממנו? מה נשאר? מה נש... הם חיפשו, כל ה-FBI, כל הקגב שלהם חיפש את רבי שמעון בר יוחאי. אתה רואה, בממד של הדורות עולם, מה נשאר מהם? מה נשאר מאיתנו? מה נשאר מהתרבות שלהם? מה נשאר מהתרבות שלהם? לך תעשה היום, הם שם היו... מאות שנים, מאות שנים, כל יום התיאטרון הגדול של רומא, היו באים אלפי אלפי אנשים, נשים וילדים, ורואים איך משחררים חיית טרף מצד אחד ועבד מצד אחד, ברוב המקרים זה היה יהודי,
והם רבים עד שהחיה אוכלת את הבן אדם, וכולם מרעים וצוחקים, ומאות שנים זה נמשך, איזה תרבות. כולם מזדהים, מה נשאר מהם היום? מה נשאר מעם ישראל? מה נשאר מרבי שמעון בר יוחאי? אנחנו כל היום עכשיו, כן? זה מראה את הדברים נמדדים. אז נסיים, זה שבאמת, רבי שמעון בר יוחאי שגם מגלה בסוף עם כל המדרגה הקדושה והעליונה שלו, גם התהליך שהוא בעצמות ומעבר. אני מדבר ככה להגיד, אבל הוא בהתחלה יצאו מהרה, כל מקום שיתנו עיניהם בו, נשרח. פעם שנייה, מה היה? רבי אלעזר שרף, ומה הוא אמר? אמר, בני, די לעולם, אני ואתה. פעם אחרי זה, ראו את הזקן עם ההדסים, אמר כמה חייבות מצוות על ישראל. אז בהתחלה, באמת, מידת הדין הקשה, שיצאו כל מיני שרפו. אחרי זה, הוא קיבל את העולם, הוא לא קיבל. אמר לבן שלו, תשמע, עזוב אותך, טוב, אל תקפיד עליהם, די לעולם, אני ואתה. באמת צריך להיות כמונו. אבל די לעולם אני ואתה, אבל אחרי זה אמר לו, לא, תשמע, כמה חייבים מצוות על ישראל. כמה חייבים מצוות על ישראל. ובאמת, העניין הזה של החיבה הכפולה של הקדוש ברוך הוא אלינו, הקדוש ברוך הוא, הוא גם סיפור מהמדרש של נגילה ונשמח הבך, מעשה בזוג שהיו נשואים בצידון 10 שנים ולא נפקדו בילדים, ואמרו לרבי שמעון בר יוחאי ואמרו לו, כבוד הרב, גט. הוא לא רוצה להתבטא עם פריה ורבייה, הם רוצים להתגרש. אבל הרבי שמעון בר יוחאי, כפי שהזדבקתם זה לזה במאכל ומשתה, כך תיפרדו זה מזה במאכל ומשתה. הלכו סעודה, סעודה, נתנה לו קצת לשתות. הוא באמצע הסעודה אומר לה, ביתי, כל דבר יקר שיש לך בבית, קחי, תלי אותו איתך לבית אביך. טוב, היא חיכתה שהוא ישתה עוד כמה כוסות, היום בבלו שם כמה משקעות, ואז עכשיו נרדם טוב, היא אמרה לה, לעבדים, תעשו לו הגבעה, והיא בנסוע ארון, תביאו אותו לבית של ההורים שלי. אבל היה מספר את זה, היה אומר, הוא היה רגיל בבית שלו, היה לו קירות ככה, עם צבע אותם בצבע תכלת וזה, הוא מתעורר בבית של חמי, והוא רואה קירות בצבע ורוד, הוא לא מבין מה זה, אבל איפה אני נמצא בזה? הוא אומר, יש טוב, אמרנו, מה? אתה אמרת שחפץ הכי יקר שיש לי, שאני אקח אותו. הנה, אתה הכי יקר לי בעולם, אתה הכי חביב לי, אני רוצה אותך. טוב, חזרו לרבי שמעון בר יוחאי, סיפרו לו את הסיפור, אמר, עמד עליהם, מתפלל עליהם ונפקדו. למה בפעם הראשונה הוא לא התפלל עליהם? מה, אולי יכול להתפלל בפעם הראשונה? הוא אומר, אי אפשר להתפלל על האדם, איך אומרים, אפשר לעזור למי שרוצה לעזור לעצמו. היה צריך התערות הדלטטה, היה צריך איזה למה ניגרה, פסח שני, שהם יגידו איזה משהו, איזה מילה, אנחנו רוצים אחד את השני, הם לא רוצים אחד את השני, יש להם פתרונות לכל הזה, הם רוצים להתגרש. תגיד, עכשיו שהיא אמרה, אין חפץ בעולם יקר לי ממנו, הם רוצים! אז הוא התפלל עליהם. הם מסיים המדרש ואומר, ואנחנו ריבון העולמים ואדון האדונים, שאנחנו אומרים כל היום נגילה ונשמחה בך, אנחנו מקווים, אנחנו יקר לנו מכל, השם אלוהינו. רוצים אותך, את בית המקדש, רק שכינתך בתוכנו, ומבקשים, על אחת כמה וכמה שתיגל אותנו. זה הלזכות את ישראל. זה הסיפור שמשקף, שמלמד את גילוי החיבה והאהבה. זה גם האש של המדורה, שמאירה את הלילה של רבי שמעון בר יוחאי, של רבי מאיר בעל הנס, של פסח שני, של והתהלך לי בתוככם. היא רצון שנזכה תמיד ב... בל"ג בעומר, זכותו של רבי שמעון בר יוחאי, שרים תורתו מגן לנו, היא מאירה תעננו, הוא ימליץ טוב בעדנו, אדוננו בר יוחאי, אז הרב תמיד היה עושה ככה עם היד, להשאיר בלשון הווה, הוא ממליץ טוב בעדנו, אדוננו בר יוחאי, בעזרת השם.